אנשים שלומדים תורה לא חסר. אנשים שאוהבים לחקור את התורה עד עומק ושורשם של דברים גם יש. מהנדסים לא חסר. מדענים, חוקרים, תופעות טבע, יש הרבה בעולם. אבל בודדים הם האנשים שמוסרים את נפשם כדי להגיע לאמת של תכלית החיים, שלמות האדם. של תיקון האדם, תיקון המידות, להגיע לשלמות. רוב בני האדם בעולם, אפילו כאלה שלמדו שנים בישיבות, בכלל לא הגיעו למדרגה הראשונה אפילו. שומעים? של להבין מה אני עושה פה בעולם. אתה יכול להיות דתי, זקן, פאות, ציצית, ילדים בישיבות, אשתך, כיסוי ראש, 20 שנה בבית הכנסת יום יום, ונשארת בדיוק אותו בן אדם כמו לפני 20 שנה שחזרת בתשובה. ממשיך עם כל המחשבות שקר שלך והזנות והרמאות והפריצות וכל מה שאתה רק רוצה. אמונה אין לך בגרוש, אין לך שום התמדה בתורה, לומד רבע עמוד, קופץ לעניין אחר, יושן יומיים, עושה את עצמך חולה, לא מופיע. כל החיים שלך זה אוסף של תלאים, והכי גרוע שאתה עוד חושב שאתה צדיק. מילא יש כאלה כמו שתיארתי עכשיו, שהם מבינים שהם לוזרים, שזה כבר מדרגה גדולה. להבין שאתה לוזר זה מדרגה גדולה מאוד, שלא תחשבו. רוב בני האדם השטן מסמא את עיניהם, הם לא רואים שהם לוזרים. להפך, הם מחזיקים לעצמם הרבה טובה. אני בעל צדקה, אני בעל חסד, אני ישר, אני נדיב, אני רגוע, אני לא כעסן, אני, הוא ככה חושב. תראה מה הייתי, תראה מה נהייתי, תראה לא ידעתי כלום, כשבאתי לישיבה לא ידעתי לקרוא אפילו. תראה איך אני קורא היום, גמרא, רש"י, תוספות, מהרש"א אני כבר מבין, איזה התקדמות עשיתי. בפועל הוא בדיוק אותו פלגמט, לא שווה 2 גרוש. אותו עצבני, אותו שקרן, מרמה בביזנס, כל היום אוכל, הבטן שלו גודלת כל יום בכמה סנטימטרים. כבר לא יכול להיכנס לאוטו מרוב שהוא מפותם, והוא מרגיש שהוא רבי שמעון בר יוחאי. על אלה הוא מדבר. וזה כמעט כולנו, למען האמת. כמעט כל האנשים בעולם. הרבה משקיעים בהרבה דברים, אבל בדבר הכי חשוב, שזה שלמות העבודה. יש לך עבודה, בשביל מה בראו אותך? מה, בשביל לבוש חליפות יפות? בשביל מה באת לעולם?